יש לך שקל? לא. זה אולי סיגריה? אני לא מאשם. מה אתה קורא? ספר טוב, אה? כן, לא רע בכלל. אז תן לי לקרוא אותו. אני מבטיח להחזיר לך אותו. זה בטח ייקח לך כמה ימים. איך אני אמצא אותך? אני מסתובב פה באזור. אוקיי. ו... נניח שאני נותן לך את הספר. את מי אני צריך לחפש כדי לקבל אותו בחזרה? חפש את מייק. ככה קוראים לי. ואתה? אני דן. נעים מאוד. היי. אתה יודע מה? תקרא אותו קודם אתה. רק אל תגלה לי את הסוף, כן? אנחנו אוהבים להכיר אותו לעומק, לבחון אם הוא יכול להמריא. אפסילון
Yeah.